זה שמואל, אורח שהגיע ישר ממרומי הכרמל בעקבות המודעה. בדיוק עמדו למנות אותו לפרופסור הצעיר ביותר בתולדות האוניברסיטה. עד שיום אחד הוא נדבק יחד עם כולם בטירוף הזה שמשתולל פה תמיד. קם בוקר אחד ורץ עם כל העדר אל השחיטה. לא חושבת שב-48 נלחמנו באמת מחוסר ברירה? שהיינו עם הגב אל הקיר? אתם לא הייתם עם הגב אל הקיר. אתם הייתם הקיר. היזהר, שמואל. להיזהר ממה? בבקשה ממך, שמואל, אם אפשר, לטובתך אתה, אל תיפול באהבה לעתליה. לא כל בן אדם יכול ככה סתם לקום בבוקר ולהרוג אלוהים. מי שהורג את האל הוא מן הסתם חזק ממנו.